יופי שחזרתם, ושלום לך דפנה אחות ירשי, מה שלומך? תודה, שלום. מדברת איתנו על גרפולוגיה וחתימות היום, באופן ספציפי. אז איך אפשר לנתח בכלל חתימות? חתימות חייבים לנתח עם כתב היד. כתב היד מלמד אותנו מהי האישיות האמיתית, הטקסט עצמו, והחתימה היא בעצם כמו כרטיס הביקור של הכותב. זה מה שאנחנו רוצים להציג כלפי חוץ. איך אנחנו נראים, איך אנחנו רוצים שיתפסו אותנו. ולכן מאוד מאוד חשוב לבדוק את הפער בין החתימה לבין הטקסט. אוקיי, מה את בוחנת כשאת בוחנת חתימות? אני בוחנת אותם ממש לפי גודל, מהירות, תנועה, צורה, את כל האלמנטים. זה מין קשקוש כזה, בסופו של דבר עושים מין כזה... זו החתימה שלך? לא, זו לא החתימה שלי, אני חייבת להודות. אנשים באמת מקפידים לכתוב באמת את אותה חתימה כל הזמן? כן, החתימה שאנחנו מאבחנים, זו החתימה שמופיעה על הצ'קים. זו החתימה הרשמית, חתימה שאיתה אנחנו החלטנו שאנחנו הולכים. בואו נראה דוגמאות. בבקשה. אוקיי, זו החתימה של אהוד ברק. יש גם משמעות לאם אנחנו שמים נניח את השם הפרטי, את שם המשפחה, את שניהם. השם הפרטי הוא החיים הפרטיים שלי. השם המשפחה זה משהו קצת יותר ציבורי, יותר כללי. ופה הוא מסתפק באות אחת. כן, ומאוד יפה לראות שהרבה מאוד אנשי ציבור חותמים רק עם האות הראשונה ואת שם המשפחה. כאילו החיים הפרטיים הם לא על הבמה כרגע. כן. ורואים את זה אצל אריק שרון, אצל יצחק רבין, אצל אהוד ברק, גם אפשר לראות את הקו התחתי המאוד מאוד חזק, שגם זה איזה סוג של עמידה על במה, וגם נותן המון עוצמה. החזרה אחורה היא חזרה למקום היותר נוח, זה הבית, זה המשפחה, ולרוב החזרה של הקו היא חזרה אחורה למקום הזה. אוקיי, זאת החתימה של ברק אובמה. זה משנה אגב אם זה באנגלית או בעברית? לא, זה לא משנה. אנחנו כמובן מעדיפים תמיד שבן אדם יכתוב בשפת האם שלו. כן. אם ברק אובמה היה עולה לארץ, עדיין הייתי אומרת לו לחתום באנגלית, כי זאת שפת האם שלו. אפשר יפה מאוד לראות את עוד פעם, את הפער בין הטקסט שהוא כתב למעלה, לבין החתימה שלו. החתימה שלו מאוד מאוד גדולה, מאוד עוצמתית. יש פה קריזמה מאוד גדולה, אבל גם אגו מאוד גדול, ואין ספק שזה בולע. הלאה. דוגמה נוספת? אוקיי, זאת חתימה של מישהו לא מפורסם. גם כן, אפשר לראות שהכתב הוא כתב יחסית בסדר, הוא נורמטיבי, הוא מתקדם יפה מאוד על הנייר, הוא קרי, אבל החתימה מאוד מאוד תקפנית. זה כאילו הוא חתם ואז מחק את זה. נכון, הוא גם מחק והוא גם חזר אחורה, וזאת גם חתימה שקשה מאוד לזייף. גם ציורים אנחנו יכולים לנצח, נכון? נכון. ציורים אצל מבוגרים נותנים לנו איזושהי השלמה לכתב היד, למבחנים אישיותיים שאנחנו עושים, הם מוציאים מהכותב משהו יותר רגשי, יותר עמוק. זה לא משהו שאנחנו מורגלים בו. אנחנו בדרך כלל רגילים לעץ, נכון? צייר לי עץ. בואי נראה עץ. אוקיי, יש פה עץ מושקע מדי, מושקע מדי, כן, אין ספק שזה שצייר אותו עבד עליו הרבה מאוד זמן, ואם זה בן אדם שאמור להתקבל לעבודה, אנחנו רואים שיש פה משהו לא כל כך יעיל, הוא עובד יותר מדי זמן. אלא אם כן הוא מנסה להתקבל כצייר, ואז כצייר זה דווקא סבבה. נכון, נכון. אוקיי, מה עוד? לעומת זה, יש לנו את העץ הזה, שהוא עץ מאוד מאוד דל, הוא עץ ממש עצוב, אין בו עלים, אין בו פירות, אנחנו רוצים לראות בעץ צמיחה מסוימת, לבלוב. לא, אבל זה בהכרח מעיד על בן אדם באמת עצוב, כבוי? כן, כן, כבוי, זה עץ לא טוב, זה עץ בעייתי מאוד. אוקיי, עוד עץ אחד אחרון? בואו נראה. אופה, מזל שהוא השתמש בדף, למה לא לתת פתק? נכון, זה בדיוק העניין, זה ממש אפשר לראות את התלישות, את העץ התלוי לו שממש כמו ענן, עץ זה דבר שמחובר לקרקע, יש לו שורשים, ופה הוא משייט לו למעלה, ואין ספק שזה נותן לנו הרבה אינדיקציה על מה מתחולל בנפשו. טוב, אני מאוד שמחה שלא חתמתי לך כדי שתפענחי אותה, את יכולה לחתום לי, אני נותח אותך אחר כך. כן. תודה רבה, דפנה, אחות ירשי. תודה ששבתם, ושלום לגרפולוגית דפנה אחות ירשי. שלום. מה שלומך? בסדר גמור. הסבר קצר, מה זה גרפולוגיה? גרפולוגיה זה בעצם תורת הכתב. זה אבחון האישיות דרך כתב היד של הכותב, אבל בעצם נכון יותר להתייחס אל זה כאל כתב המוח. כי בעצם המוח הוא זה שמשדר ליד את כל התשדורות, את כל האלמנטים שמופיעים אחרי זה בכתב היד. במוח יש בעצם את כל האינפורמציה האישיותית, ולכן הכתב משדר לנו את האישיות. נותן לנו אינפורמציה על מי זה הכותב. כמה זה מדעי?
זה מדעי. נעשו בהחלט מחקרים, בחנו את הקשר בין תכונות אופי לבין סימני הכתב. עשו מחקרים על פני הרבה מאוד כתבי יד. יש מדגמים, אנחנו מדברים על 80% התאמה בין האבחון לבין אישיות הכותב. אם נגיד בן אדם משנה את כתב היד שלו, אפילו במודע, אפילו מידיעה, למד את הכללים של הגרפולוגיה ומנסה לשנות את כתב היד שלו, זה לא משנה לחלוטין את הניתוח? לא נכון לשנות את כתב היד. כתב היד הוא אינסטינקטיבי, הוא מי שאנחנו, ואם אנחנו נשנה את כתב היד, זה ייראה מלאכותי, זה ייראה מחושב, והכותב לרוב ייפול על מיימנות, על חוסר אמינות. מה שכן, אפשר לעשות מה שאנחנו קוראים גרפותרפיה, לנסות לתקן איזה שהם אלמנטים באישיות שלנו, דרך שינוי מאוד מאוד מודע ועבודה מאוד מדוקדקת על כתב היד. אבל זה באמת דורש עבודה ארוכה. בואי נראה קצת דוגמאות, בסדר? תהפכי אותנו לגרפולוגים. אוקיי, מה שיש כאן זה בעצם כתב יד של גבר שנראה כמו כתב יד נשי. הגרפולוגיה, ממש. נכון, הגרפולוגיה היא בעיקרה סימבולית. אנחנו מדברים על קווים עגולים כביטוי לרגשות, על קווים ישרים כביטוי לנוקשות, על זוויות, על זוויות כביטוי לעצבנות, וכאן אנחנו בהחלט רואים את הכתב הנשי של גבר. זה מאוד פוליטיקלי קורקט להגיד, לייחס את כל התכונות האלה עוד פעם רק לנשים, ואת התכונות האלה רק לגברים, וגם שיש כתב נשי וכתב גברי. נכון. שזאת האמת, ואי אפשר להתווכח איתה. נכון. בואי נראה דוגמה נוספת. בלגן. בלגן. מה שחשוב מאוד זה שבאבחונים שאנחנו עושים, אנחנו לא נאחזים באות אחת. תמיד שואלים אותי, תגידי, מה התף שלי אומרת עליי? זה ממש לא נכון. זאת אומרת, זה תף בתוך כתב שלם. והבאתי כאן כתב שבו התף היא לגמרי מופרד. זאת אומרת, היא מתחילה... מאפילה על כל שעות תו. לגמרי, כן. היא מוחקת את כל הכתב. בפירוש יש כאן משהו מאוד מאוד אימפולסיבי וחסר גבולות, אבל בהחלט בתוך כתב שלם של כותב שהוא לא ממש מבדיל בגבולות ומצליח לעצור את עצמו. הוא מסתובב בינינו היום, חופשי, לא ממש, לא ממש. אוקיי. לא נכון. בואו נראה דוגמה נוספת. מה קורה כאן? אוקיי. כאן חיברתי שני כתבי יד. הכתב העליון הוא הכתב של אריק שרון, זיכרונו לברכה, והכתב התחתון של שמעון פרס. יש כתב ממש יפה. בדרך כלל את מצפה לראות כתב ממש לא קרה, כמו של רופאים. נכון, נכון? לאריק שרון. אריק שרון דווקא התבטא בצורה מאוד מאוד בהירה, ואפשר היה להבין אותו. מה שאפשר לראות פה באמת זה את ההבדלים בין הצפיפות ובין המחנק שיש בכתב העליון לבין האווריריות בכתב של שמעון פרס. הצפיפות הגבוהה אצל אריק שרון זה הפן החישתי, זאת אומרת, אדם מאוד ביצועיסט, מאוד כאן ועכשיו, מחובר לטבע, מחובר לאדמה, והאווריריות שיוצאת אצל שמעון פרס מבטאת משהו יותר אינטואיטיבי, יותר חשיבתי, יותר תובנות והברקות. מאוד חשוב באמת לראות את המרווחים, מרווחים בין שורות. זה נשמע זהו, זה נשמע נורא אינטואיטיבי, כאילו את רואה באמת רווחים יותר גדולים, אז את מרגישה שהבן אדם הוא נותן יותר ספייס או יותר, אני יודעת מה, איך אפשר להגדיר את זה? כן, אבל זהו, שזה לא אינטואיטיבי. זה מדעי. זה מדעי וצריך באמת לדעת מה המשמעות. זאת אומרת, מה המשמעות למשל של מרווחים בין מילים? מה המשמעות של מרווחים בין שורות? כן. זאת אומרת, יש לזה כללים, יש לזה דברים מאוד מוגדרים, ובמקרה שלו באמת זה היכולת שלו ככה לקלוט תובנות, לחשוב. למה באמת לרופאים יש כתב לא קרי? בעליל. קודם כל, אין להם סבלנות לכתוב. הם בודקים. זה גם נכון לגבי כל הילדים של ימינו, לא? זאת אומרת, אני מניחה שהמחשבים בכלל ישנו את כל העולם הגרפולוגי. נכון, אבל עדיין בכיתות הנמוכות מקפידים. זאת אומרת, יש שעות כתיבה, עדיין לומדים לכתוב, ואת שיעורי בית הם כן מגישים בכתיבה, והם כן מקפידים. אחרי זה, ככל שהאדם מפתח לעצמו סגנון אישי, ככה הכתב הופך להיות יותר חופשי, יותר זורם, יותר אינטואיטיבי. והרופאים, אם נחזור, אז באמת, קודם כל אין להם סבלנות. ופעמים הם אולי לא כל כך רוצים שיבינו מה הם כותבים, תעביר את זה לרופא הבא והוא כבר יבין, והרופא הבא מעביר את זה הלאה, וזה באמת משהו שאנחנו רואים הרבה. דפנה חוזר אישה, החכמנו, תודה רבה. תודה לך.